איתן אהרוני, מה שלומך? ברוך הבא. כבוד גדול להיות כאן. מה הולך פה? בוא אני אראה לך. איזה חקלאי אני. חקלאי ענק. אני חקלאי טוב. אני אראה לך את הכתומים, מה סטייטי. מה זה? זה גידול. זה דפקט בייצור. המשק הוא משק לגידולי ירקות, שבעצם לב הגידול זה פלפל. אז מתי התחלת בעצם לעבוד פה? מאיזה גיל? גדלתי במשק, נולדתי לתוך העבודה במשק, עברתי את כל בתי הספר למיניהם, תוך כדי הגעתי לשחק כדורגל במחלקת הנוער של מכבי חיפה. אז איך באמת אפשר לשלב כדורגל עם חקלאות? בתקופה ההיא היינו מתאמנים אחר הצהריים. בבקרים היה לי את האפשרות להתעסק פה. תגיד איתן, הרבה פעמים יש כינוי גנאי כאילו לכדורגלנים שרוצים לרדת עליהם, אומרים, הוא משחק כמו חקלאי. איך אתה מרגיש עם האמירה הזאת? הלוואי והכדורגלנים והכדורגל הישראלי היה מתקרב לרמה של החקלאות בארץ. תראה, הוא מתחיל כירוק. בוא תראה איך הוא מחליף את הצבע. כך תראה. מתנה? ברור, מה זה? מה עבדת קשה? מה זה מתנה? מה זה? אתה רוצה אחרי זה לתבוע אותי? למה לא חשבת לשלב את עולם החקלאות נגיד עם עולם הכדורגל? למשל, להיות משזרע. יש למכבי חיפה את האיש מקצוע הכי טוב בארץ. תאמין לי שהקשר בינינו הוא כל כך טוב, שלפעמים גם על זה אנחנו מדברים. אז ככה שאני לא רחוק מזה, אבל אני גם לא רוצה להיות קרוב לזה. אתה שם עליהם ריסוס, איתן? ישנם ריסוסים שהם מותרים, הם מורשים, הם תוקפים את האויבים שלנו. הכל בפיקוח, כל שבוע אנחנו מתגברים. איתן, יש פה תולעת. תולעת משי? לא, בלעתי. מה קרה לטלטלים? מי בעצם התחיל עם רעמת השיער הארוכה? אתה או ראובן עטר? תראה, אני יותר מבוגר מראובן, אז ככה שאני קודם כל נולדתי עם הטלטלים האלה, זה היה הסמל המסחרי שלי עוד במחלקת הנוער, שראובן עוד היה בשש, כמו שהוא. לראובן ולי הייתה את אותה בעיה בצבא. ראובן היה בבלבלה עצומה שהוא הולך להתגייס רק בגלל התספורת. לא אכפת לו שיגידו לו, אתה לא צריך כדורגל, 3 שנים, תעשה מה שאתה רוצה, אל תסתפר. עדיין מזהים אותך? בכל זאת, הבאת את הסמל המסחרי. לא, למדו להכיר אותי גם כך. כמו שאמרת לך, זה מתחיל ירוק, ולאט לאט מחליף את הצבע. אם זה לכתום, אם זה לצהוב, הופך לאדום, או מקטים, או מציעים. מעניין. מעניין ביותר אפילו. כן, מרתק. למי יש חיים יותר קשים, לחקלאי או כדורגלן? חקלאי זה נראה לי כאילו היית פרשת, היית אמור לבוא לחיים יותר טובים. כשאתה עובר לעסוק בחקלאות, אתה הופך להיות מין לא שחקן כדורגל, אתה הופך להיות בעלים של קבוצה. פה הוא כבר פורץ החוצה, חציל, חצילון הקטן, פה הוא כבר שלב אחד קדימה. מה אפשר לתת ביס בחציל ככה שהוא חי? אתה יכול לתת, אבל זה לא טעים. תארגן לך מנגל קטן, קצת שמן זית, טיפ טיפה מלח. טוב, נדבר עם התאילנדים, אני אעשה איתם על האש. יפי אופה. של מי הכדור? כמה שערים כבשת במהלך הקריירה? מאיפה אני יודע? אתה לא יודע. זה תשובה מעולה. לא ספרת? כל בן אדם סופר את השערים שלו. לא ספרתי ולא עניין אותי, תאמין לי. עניין אותי כמובן בשביל הכיף. יש שער אחד שתמיד נזכור אותו, כן? זה שער הראשון שלי בקריירה בקבוצה הבוגרת. ומאז מחקת את הזיכרון? ומאז מה שבא, ברוך הבא. בישולים ספרת? גם לא, זה לא... מה אתה סופר? אתה סופר משהו חוץ מפלפלים? אליפויות, זה מה שמעניין. ואיתן, היה לי באמת תענוג. איך אני הולך מפה? ישר עד הסוף, ימינה, שמאלה, על הכביש. ישר עד הסוף, ימינה, שמאלה. כיוון תל אביב, אני מקווה. כן. כמה שיותר רחוק. אין ברירה, אז אין ברירה. הלו! היי! גנב! הלו! תעצור שנייה, הלו! גנב! גנזן! וואו! בואי נה! הלו! כל המשפחה שלך גזלנים, הלו!